עוד יבואו ימים של אור, נאחת את שברי המלחמה, הכאב ידמה לגיסת תינוק, אי שם טרום שיני חלב. עוד יבואו לילות של חום, נשב ונצחק בקול גדול, הזמן ימהר תוך ירגיש כאומר, עוד נזכה מחדש לאור. Sama kay David. דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא נבושים ולא נקראת ממתי, שוכחי ומלא מבחר, כנסו עניי אבי ונבנתה. קראתי לה לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שוסייך ורחקות כל מלאייך, יסיס עלייך אלוהייך, צדק על כלה לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימינו שמאלתי פוצי ואת אדוני דרכתי על ידי, ופרתי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. כולם 12 איש נחמנים ששומרים על היישוב ומתאמנים בימים אלה לכל צרה שלא תבוא. יסמין סננס היא מש"קית הביטחון של מירון והמפקדת של כיתת הכוננות. שלום. שלום. טוב, על זה נאמר נחמן מאומן או שזה כבר קלישאה? בש. קודם כל, בזכות רבי שמעון, בזכות רבנו, קודם כל ההגנה שלהם. כן, תמיד הייתה שם כיתת כוננות במירון, אבל מה, עכשיו התגייסו חלק למילואים? טוב, חצי מהכיתה בעצם ביום שבת בצהריים כבר קיבלו צו 8. וברוך, באמת פה התגייסות של התושבים פה להגיד את הכיתה מחדש, להגיד פה על הבית ולהבין שהמצב הוא אחרת ממה שהיינו. כמה חברים חדשים גייסת לכיתת הכוננות הזו? כן, חברים חדשים שנכנסו לכוח. ומה, זה ממש לתת להם משימות פרטניות? זה לאמן אותם מאפס או שהם מגיעים עם סוג של הכשרה מסוימת? כולם פה לוחמים לשעבר, עם מעבר צבאי, יחידות, מוצאי יחידות, מוצאי סיירות, שככה נתן להם לרענן קצת את הזיכרון, ואנחנו עושים תרגולים, אימונים, מבשים. כן, אולי שוב נבקש לראות את התמונות האלה של חברי כיתת הכוננות שם שמתאמנים. אנחנו רואים תמונות שהעברתם לנו שם בתוך היישוב. אגב, מירון לא יישוב שפונה, נכון? הוא לא בתוך התוכנית הממשלתית, לדעתי הוא 5 קילומטרים מהגבול. אולי יותר, מעל 5 קילומטרים.
אנחנו מעל 5 קילומטר, אנחנו נקרא סמוכי גדר, ולכן יש את התפקיד שלי בתור מש"קית ביטחון, תפקיד שהוא פרקלוט פה, שאני שנים פה מש"קית מטעם משמר הגבול, שתופסים פה את היישובים הסמוכי גדר. בעצם לא העורף ולא סמוכי גדר, אנחנו בדיוק בין לבין, וגם שומרים פה על הרוחנות תמיד. כן, טוב, תתני להם להגיד משהו, מפקדת קשוחה, אני רוצה לראות גם אותם, שיגידו משהו, שישלחו איזה מסר לכולנו, שיחזקו אותנו, לפחות ברוח. קודם כל צריך לדעת ולהבין שאנחנו פה בשביל להגיע לעם ישראל. אנחנו לומדים תורה כולנו, אנחנו מתפללים והכל, אנחנו חשוב, וגם חכים ברגע, יש פה ילדים ותינוקות, אנחנו פה בשביל להגיע להם. עוד רגע, אנחנו עושים, יש לנו עבודה שמחלית את צדק של חיילים, של עבודה שמחלטיות חיילים, חיילים את המתנדים בנו, שכנראה אנחנו מאוד מתושבים לדבר הזה, ואנחנו פה בשביל להגן. יופי, מעולה. יסמין סננס והחבר'ה שם של כיתת הכוננות, שימחתם אותנו, ותשמרו על עצמכם. תודה רבה. תודה רבה לכם. אני יודע שאתם ממש רוצים להראות על הצפון, אז בואו ניתן לנו אני חושב שמאז ה7 באוקטובר אנחנו מדינה בטראומה. נכס חדש בשיווק בלעדי, דירת 4 חדרים, 3 כיווני אוויר, פינתית, קומה שלישית, קומה שנייה, קומה ראשונה, קרקע? סליחה. מגרש חדש בשיווק בלעדי למחירה בנווה עזה, פינתי, נתונים מדהימים חברים, הנכס הזה לא יישאר There will be an answer, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. כל שנבקש, let it be. מזרח ועופר, על ראשנו כוכב, כל שנבקש, לו יהי. אז תן שזר גזגוע לכל אלה, לו יהי, לו יהי, לו יהי, לו יהי, לו יהי, כל שנבקש, לו יהי, לו יהי, לו יהי, לו יהי, כל שנבקש, לו יהי. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be.
שנבקש לא יהיה, כל שנבקש לא יהיה, לא יהיה. להתמודד עם הפחדים, לקפוץ למים עמוקים, לשחות עד הסוף, להגיע לחוף עד הלילה, להאזין גם לשירים, כי זמרים הם הרופאים הכי טובים שיש למדע להציע. עוד יבואו ימים טובים, אני מבטיח, עוד יבואו ימים טובים. גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך, את הדרך הביתה. תמיד זה הכי חשוך לפני הזריחה. מיליון רכבות דוהרות עד אוסטרליה, מחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת לאף. כל מכשול זה מדליה, קם ונופל אבל בדרך שלך.